מה יש לך לומר? אימון ראשון שלי פה, וזה לא רואה שום אימון שעשיתי עד היום. שום אימון של אימון יוצא דופן, שונה. אני מרגישה חצי בלי... באימון ראשון. אמרתי בנות, מישהי מתייחסת לזה ברצינות ועושה בול מה שאני אומרת. היא תיעלם פה בתוך כלום זמן. נכון, זה עבודה, זה מעמסה על הגוף, נכון, אבל אנחנו שותים בהתאם, לא מעמיסים על הבטן יותר מדי, מקפידים לקבל מינרלים וויטמינים. שרירים לא כואבים. שרירים לא כואבים, ברור, כי יש לך את החליפה, היא שומרת על החום. אני מרגישה את כל האימון, את כל השריר, אבל לא כואב. יופי, מעולה, כי עכשיו החליפה היא עשתה את ה... היא חסכה לך את המשך של החימום של המפרק. עכשיו את הולכת לעשות... משהו מטורף קונטרסט למה שעשית עכשיו. את הולכת להיכנס לאמבטיות קרח מינוס 2 מעלות. מחר אני בת זונה אם את לא קילו פחות. מתערבים?